טוב, אז מה שנשאר לי לדבר איתכם ולהסביר לכם את הבסיס לפני השאלות המרכזיות, זה גם על גיאומטריה אנליטית מעגל. אוקיי, אז הנה רשמתי לכם כבר פה מעגל, בואו נמרקר את זה ככה יפה. אני רוצה לעבור איתכם על כמה מושגים בסיסיים, על הנוסחת משוואת המעגל, ושני משפטים ששואלים עליהם הרבה באנליטית. אז קודם כל, יש לנו מעגל, תראו איזה יפה סרטטתי, זה פשוט כישרון. אז יש לנו את מרכז המעגל, זה נקודת מרכז המעגל, דרך מרכז המעגל עובר רדיוס, וכמובן גם יכול לעבור קוטר. קוטר שווה לפעמיים רדיוס, זה הקוטר. עכשיו יש לנו גם מיתר. מיתר מתחיל מצד אחד על היקף המעגל לצד שני של היקף המעגל, אבל הוא לא קוטר, למה? כי הוא לא עובר דרך נקודת מרכז המעגל. הקוטר והרדיוס חייבים לעבור דרך נקודת מרכז המעגל, מיתר לא. אוקיי? אז אלה קודם כל הדברים המושגים המאוד בסיסיים של מעגל שאתם צריכים לדעת, ואנחנו צריכים לדעת את משוואת המעגל. נגיד שנקודת מרכז המעגל A ו-B. אז משוואת המעגל זה x מינוס A בריבוע, ועוד y מינוס B בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע. אוקיי? בואו נעשה דוגמה. למשל יש לי פה איזשהו מעגל. ונקודת המעגל נגיד היא 1, 2. אז משוואת המעגל תהיה x מינוס 1 בריבוע, ועוד y מינוס b בריבוע, ונגיד שהרדיוס שווה ל-8. אז שווה ל-8 בריבוע. שימו לב שהסימנים הופכים נגדיים, פה זה 1, 2, ואילו במשוואת המעגל זה מינוס 1, מינוס 2. תמיד הופכים את זה. בואו נראה עוד דוגמה. כמובן שזה אפשר לרשום 64, כן? 8 בריבוע. נגיד ויש לי פה עוד מעגל. יופי. שמרכז המעגל שלו מינוס 2, 5, והרדיוס הוא 10. אז נקבל x פלוס 2, שימו לב הסימן דווקא מתהפך, ועוד y, אם פה זה פלוס 5 אז מינוס 5 בריבוע, שווה ל-100, כלומר 10 בריבוע. זה משוואת המעגל. ואם הפוך, אם פשוט נותנים לי את משוואת המעגל, בואו נעשה עוד דוגמה. רגע. נגיד, ואומרים לי שמשוואת המעגל היא x מינוס 8 בריבוע, ועוד y פלוס 9 בריבוע, שווה 25. וישאלו אתכם מה נקודת מרכז המעגל. אז נקודת מרכז המעגל, אם פה זה מינוס 8 ופה פלוס 9, אז זה 8 פסיק מינוס 9. סימנים הפוכים. מה הרדיוס? אם זה 4 ריבוע, אם 4 ריבוע שווה 25, אז אם אני אוציא שורש לזה, אז הרדיוס שווה שורש 25, כלומר הרדיוס שווה ל-5. בסדר? עוד דוגמה? יאללה. אין לי מושג אם אתם רוצים עוד דוגמה, אבל אני אעשה. נגיד x מינוס 4 בריבוע ועוד y פלוס 3 בריבוע שווה ל-49. אז מה מרכז המעגל? מרכז המעגל יהיה 4 מינוס 3, והרדיוס יהיה כמה? נו, תגידו לי כמה. מעולה. מעולה. שורש 49 זה 7. אז יכול להיות או הדבר הזה או הדבר הזה. זה לדעת, יש לכם את זה כמובן בדף הנוסחאות.